ועכשיו לשיטת אלכסנדר. ערב טוב, ראיה לייטון. ערב טוב. את מטפלת בשיטה הזאת, ומומחית גדולה. מה זה בעצם? שיטת אלכסנדר, היא נקראת על אלכסנדר, שהוא ממציא השיטה. כן. הוא היה שחקן ודקלם מחזות שקספירים. ובשיא הקריירה שלו הוא איבד את קולו, ואז אף רופא לא עזר לו, והוא החליט שהוא לוקח אחריות על עצמו ומפתח שיטה. הוא עמד מול שתי מראות וראה שכל ההתנהגות שלנו מאוד לא נכונה. כל דבר שאנחנו עושים, אני אנסה להדגים, אנחנו עושים את זה מתוך לחץ על הצוואר. בעצם השיטה היא מלמדת איך להתנהג נכון עם הגוף, היא עוזרת לאנשים בריאים, ולבעיות שרידות, בעיות צוואר. כלומר, הכל מתחיל בצוואר? אנחנו רוצים שהצוואר יהיה חופשי. כל פעולה שאנחנו עושים, אנחנו עושים אותה מתוך לחץ. אנחנו רוצים כלים ככה, אנחנו שוטפים רצפה, מחשב ככה, במקום עם ההתרחבות והתרחבות של כל הגוף. אוקיי, אז אני יושב על הכיסא, לא כי אני את אמורה להראות לי כמה אני עושה דברים לא נכון. נכון, ואני רוצה להראות איך לקום ואיך... בעצם השיטה הזו היא מלמדת איך לפני התעמלות, קודם כל איך להתנהג עם הגוף. חכה, פה אתה למשל לוחץ נורא במותן, וגם בצוואר, ואני רוצה שהצוואר יהיה חופשי, הראש יהיה מעל ולפני הצוואר. אוקיי. וכל הגוף יתארך ויתרחב. וכפות הרגליים תגענה ברצפה, הברכיים קדימה, ועכשיו תנסה אתה לקום רגיל, ואחר כך אני אנסה להראות לך איך זה. וסתכלו מה שהוא עשה, הוא לחץ עם הצוואר. ככה קמים, לא? ואני רוצה להראות, כי אז נוצר לחץ על מקום מסוים בעמוד השדרה ובכלל בגוף, וזה דוחס למטה. כשאנחנו רוצים לרדת, אנחנו ניתן לא, אתה לא יורד, צוואר חופשי, ניתן לראש לפנים ולמעלה, כן, וכאילו אתה חושב למעלה והברכיים מתכופפות. יפה מאוד. זה כמו פנטומימאי או מריונטה, שיש כאילו חוטים. אנחנו רוצים ללמד איך נכון להשתמש עם הגוף. ובעצם זה התנהגות מחדש. זה לצאת מההרגלים. ואיך זה עוזר לאדם בעצם? זה עוזר על ידי זה שכשאנחנו, בגלל שאנחנו חיים בעולם טכנולוגי כזה והכל מהיר, אז אנחנו כל הזמן רצים לפעולה במקום להתארגן וללמוד איך להתנהג נכון, שלא יהיה לחץ על מקום מסוים. אנחנו עובדים על כל הגוף כמכלול אחד מצד אחד, ומצד שני אנחנו רוצים הפרדה של חלק מחלק. הבנתי, אז עכשיו אני אשתדל לקום נכון ונעבור למיטה אני יכול לעשות? אוקיי, אבל תנסה לא ללחוץ וגם פה, חכה. כן, ותחשוב שאתה בא מכפות הרגליים, רגע, הנה, כבר כשאתה רוצה לקום, אתה כבר דרוך... אני נכנס לסטרס שאני עושה את זה... אתה דרוך לפעולה, במקום, קודם כל, להתארגן בגוף, ורק עכשיו. יפה, כל הכבוד. עכשיו בואו נראה לכם את המנח, שכדאי לכל אחד, גם אם הוא לא עושה אלכסנדר, אתה שוכב, לא סתם אנחנו שמים כרית, כי אנחנו רוצים שהראש יהיה המשך של הצוואר. עכשיו, אולי בינתיים תסביר לנו מי מטופל בשיטה הזאת, למי זה כדאי ומומלץ? זה כדאי לנכים, לנכי צה"ל. עובדים בשיטת אלכסנדר. כן. זה כדאי לאנשים עם פריצות דיסק, בעיות יציבה, סקוליוזיס, זה לבעיות נשימה, צרידות. ככה אני דרך אגב הגעתי. מה עוד? כל מיני אנשים... מה אנחנו רואים עליי? מה אני עושה בעצם? אתה לא עושה כלום, אני עוזרת לך. כל הקטע, לא, תעזוב כל הקטע זה ללמד איך להכניס פקודות לגוף מבלי לעשות. הנה, אני עוד לא הבאתי את הידיים, כבר אתה מגיב. ואני רוצה שאתה תעשה את האיניבישן, את הסטופ. אתה לא תגיב, תעצור לרגע, וניתן לצוואר להיות חופשי, כדי שהראש יהיה לפנים ולמעלה. ודרך אגב, שימו לב שאני חייבת לעבוד על עצמי כפליים כדי לתת לו את הכיוונים, שזה כמו לנגן על פסנתר. אני כאילו מכוונת אותו שיהיה באמת התארכות והתרחבות בכל הגוף. עכשיו, בשלב הסופי האדם אמור לרכוש את זה, ופשוט זה הופך להיות חלק... לאט לאט להפנים את זה, וכדי באמת לא לצאת מהאוטומט שאנחנו רגילים לעשות. הלקפוץ, תכף... כמו שרואים בשיחות בטלוויזיה, שאנשים לפעמים מדברים, לפני שהם חשבו מה הם יגידו. אז אותו דבר... אז עכשיו את מכווננת אותי בעצם, שכולי יהיה פתוח ונינוח. כן. וגם בעצם אני רוצה לגרום לתנועה, כמו שיש נשימה, אני רוצה לגרום לתנועה בתוך הגוף של הלוך חזור, של מהאמצע לקצוות. אני חושב שזה מאוד נעים ונוח ורפוי. תוך כמה זמן אפשר לראות תוצאות? זה לוקח זמן, זה תהליך. אנחנו שמים דגש על תהליך ולא לתוצאה, וזה לוקח זמן.
כי זה מאוד קשה. הנה, ראיתם איך שהוא תכף הקפיץ את היד, רק קירבתי את היד, ואנחנו רוצים ההפך, סטופ. אנחנו מתארגנים בגוף. אנחנו בעצם, מה שאני רוצה זה לידע את הבן אדם, שיהיה לו יותר מודעות איך הוא מתנהג עם הגוף. ולא יעבוד כאוטומט. ראיל איתן, תודה רבה.